רדיו קסם, מאה ושש אף מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב בירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, ושוב אני כאן, חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי, מ-9 עד 12, על יחסים ותקשורת. האורח שלי, בשעה הזאת הבוקר, ראש העיר פתח תקווה, עורך דין איציק ברוורמן, בוקר טוב עורך דין איציק ברוורמן. בוקר אורח, חיים. איך אתה רוצה שאני אקרא לך במהלך השידור, אדוני ראש העיר? אה, לא יודע. איציק נשמע לי מצוין. כן? כן, גם לי. כמו, כמו שכולם קוראים לי, איציק. אוקיי, יהיה נחמד ותודה. אז איציק, אה, בכל שעת שידור שלי, בכל הופעה שלי בפני קהל, הרצאות, סדנאות וכולי, אני מתחיל עם המוטו שלי, שאליו הגעתי אה, ברבות ימיי. המוטו שלי אומר, החיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה אנחנו אלופים ב? לסבך אותם. ואיפה כל זה קורה? כמובן בראש שלנו, הכל זה קורה בראש שלנו. ומה הבשורה? הבשורה היא שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, כך אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. והאבסורד, למה אני מרגיש את המילה ללמוד? כי האבסורד הוא שאנחנו את הפשטות צריכים ללמוד, את המסובך אנחנו עושים באופן טבעי. מה המוטו שלך? המוטו שלי זה תלוי, אבל בוא נגיד ככה שהמוטו שלי היום כראש עיר, מה שמניע אותי זה אה, אה, להביא למצב שבו אה, תושבי פתח תקווה יהיו גאים בעיר שלהם, יקבלו איכות חיים טובה ויהיו אה, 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 גאים בזה שהם תושבי העיר, וזה מה שהיום מניע אותי במסגרת התפקיד הזה שלקחתי על עצמי בבחירות לפני קצת למעלה משנה וחצי. יפה. Uh, תראה, מכיוון שהתחום שלי זה מערכות יחסים ותקשורת בין אישית מקדמת, אני מאוד מודע לשפת הגוף, והמאזינים לא יכולים לראות את פניך, הקורנות עכשיו, ואתה אומר את זה כל כך ב, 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 עם חיוך גדול, שאני בטוח שאתה עושה את זה ב, באהבה, אני בטוח. ו... אנחנו, אנחנו משתדלים, אני משתדל תמיד. כן. נכון, ו... כי, כי שפת גוף מדברת. וזה גם מקשר אותנו ליום אהבת ובאב שחל מחר, נכון? וגם בהקשר הזה, אני בטוח שאתה אולי תרצה להוסיף משהו לגבי תושבי עירך או בכלל. אני מארח מפעם לפעם ראשי ערים כאן, ואתה יודע, ראש עיר זה ראש עיר, זה תפקיד, עיר זה עיר, אבל בכל זאת לכל עיר ולכל ראש עיר יש את הייחודיות שלו. Uh, והייתי רוצה באמת לדעת uh, מי זה איציק ברוורמן, או דין איציק ברוורמן, או איציק לשידור הזה, שאני אקרא לך כך, וראש העיר פתח תקווה. Uh, הייתי רוצה או מבקש ממך לספר קצת על מהלך, מהלך חייך, נקודות מעניינות, ואיך בעצם הגעת למה שאתה היום, uh, כי אני בטוח שאתה תעשה את זה הרבה יותר טוב ממני. נשתדל. איפה כן. כל זה התחיל? איפה נולדת? איפה גדלת? איך... <laughs> דברים מעניינים. כן, כמו שנהוג לומר במקומותינו, הכל התחיל לפני 57 שנים. יפה. כן. אה, טוב, גיליתי את גילי, תתגילי, כן. אה, אני יליד העיר פתח תקווה, mm. נולדתי בפתח תקווה, למדתי בפתח תקווה, גדלתי בפתח תקווה, אני חי בפתח תקווה ו... ובערבות הימים הפכתי להיות... אל תעשה תוכניות אחרות. זהו. תישאר עם התוכניות האלה. זהו. אני למדתי כמובן בכל המערכת החינוך הפתח-תקוואית, סיימתי את התיכון, הייתי עתודאי, למדתי משפטים במסגרת העתודה האקדמית. לאחר מכן שירתי בצבא, שירתי ברצועת עזה באותה תקופה, עוד היה רצועת עזה וצפון סיני, בתחילת דרכי. הייתי הממונה על התביעה הצבאית שם, הייתי סגן היועץ המשפטי במשך תקופה. לאחר מכן יצאתי לארצות הברית, הייתי עוזר קונסול בקונסוליה בניו יורק תקופה, וחזרתי לארץ. כשחזרתי לארץ פתחתי משרד לעריכת דין, היה לי משרד לעריכת דין בפתח תקווה במשך קצת יותר מ-25 שנים. במקביל, אני כל השנים עסקתי בעבודה ציבורית. זה כנראה איזשהו חיידק שאתה לוקח איתך. ונכנסתי לאט לאט לפעילות העירונית, ובבחירות הקודמות הייתי סגן, סגן ראש העיר, ולקראת הבחירות הנוכחיות, עם פרישתו של, של ראש העיר שכיהן בפתח תקווה, החלטתי להתמודד לתפקיד. מתוך ראייה שבאמת בתפקיד הזה, זה התפקיד שבו אתה יכול לעשות, להשפיע, לחולל שינויים. ובאמת נבחרתי להיות ראש העיר של פתח תקווה, ומזה קצת יותר משנה וחצי אני מכהן כראש העיר בעיר פתח תקווה. יפה, אני קודם כל מאחל לך פעילות מוצלחת בשנים כמה שאתה תבחר. ו... אנחנו עוד נדבר קצת, נרחיב על נושא של, של פתח תקווה. אבל עוד לפני היותך ראש עיר, מתוך זה שגם היית סגן ראש עיר, מה זה, מה זה להיות בכלל בתפקיד כזה של לעבוד מול תושבים, מול... אתה היית כסגן ראש עיר, היית בקואליציה או באופוזיציה? לא, בקואליציה. אה, אוקיי. ובכלל, מה, מה זה להיות, מה, מה זה לעבוד בעבודה ציבורית כזאת ש, שדורשת הרבה? ולחצים כמובן מכל מיני כיוונים, מוכרים לנו הדברים האלה של... קודם, קודם כל, צריך להבדיל, סגן ראש עיר או כל תפקיד אחר במערכת אינו דומה לתפקיד של ראש העיר, זה הבדל יום ולילה. ראש העיר זה ראש עיר בכלל, בכל מקום, אני מניח. אני יכול להעיד על פתח תקווה, אבל אני שומע מחבריי ואני רואה שזה בכל מקום. זה תפקיד קשה. זה תפקיד שמצריך עבודה, שמבוקר עד לילה עושים לילות כימים למען העיר ולמען התושבים. זה תפקיד שבו אתה לא יכול לצפות שיגידו לך תודה. זה, אתה צריך לבוא לתפקיד הזה מתוך אה, תחושת שליחות של עשייה למען התושבים, למען העיר. למען עיצוב חיים כמו שאתה מאמין בהם, לא מתוך רצון, אה, אה, לא לתודה ולא אה, לא ל, לרווח כספי בצידו, אה, אלא באמת מתוך תחושת שליחות. זה תפקיד אה, קשה לא רק בגלל שהוא תובעני מבחינת העבודה, אלא גם בגלל ש... כל החיצים מופנים אליך, כל הטענות באות אליך, אתה אשם בכל דבר. נכון. אה, אולי בחוץ מאשר במזג האוויר החם לאחרונה, אבל חוץ מזה, בכל דבר שקורה בעיר אתה אשם. לא משנה אם באמת ובתמים אתה, אה, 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 אתה אחראי לזה כן או לא, האם זה מתקופתך, האם זה מתקופה אחרת, האם זה בכלל, הרבה פעמים זה דבר שקשור בשלטונות הכלליים, במדינה, בחשויות המדינה. אבל הכל מופנה אליך. Ee, זה תפקיד קשה, אבל מנגד זה תפקיד עם המון אתגר, עם המון סיפוק. זה תפקיד שבו אתה יכול לעשות. Ee, אתה יכול להשפיע בעיקר בעיר כמו פטר תקווה, שהיא אחת הערים הגדולות בארץ, 250 אלף תושבים. עיר okay. ואם בישראל, כן? Ee, וזה אתגר אדיר ועם המון עשייה, וזה מה שיפה ומושך בתפקיד. יפה. אתה יודע, לגבי שני דברים רציתי להגיד לך לפני שנשמע את השיר, ואחר כך נדבר, נרחיב על הנושא של באמת מה זה אומר וכולי. א', להשפיע. המילה להשפיע זה למעשה להעניק מהשפע שלנו. כלומר, אם לך יש את השפע הפנימי, ואת הכוחות, ואת ה... כמו שאומרים, אהבת אדם, ואתה רוצה לעשות למען, אז אתה משפיע מתוך השפע שלך. ודבר שני, אני רוצה להגיד לך שיש בעם ישראל מישהו שמאשימים אותו יותר ממה ש... את מי מאשימים בעם ישראל כל הזמן? את ברוך! נכון? ברוך השם אומרים? תמיד. בכל דבר ברוך השם? תמיד. אז זה יותר מראש העיר. אוקיי, אז איציק. פתח תקווה, מה הייחוד שבא, ומה אתה יכול לספר על פתח תקווה, שוב, ביחס לערים אחרות, וכמו שאמרתי קודם, לכל עיר יש את הייחוד שלה, את הסיפור שלה, אולי קצת אפילו על היסטוריה של התפתחות של פתח תקווה ממילאבס וכולי, ומוישה סלומון בשיר של אריק איינשטיין. הרוכבים, כן. פתח תקווה זאת באמת אה, עיר, אה, כשמה כן היא, אם אה, המושבות. אה, המושבה הראשונה שנוסדה והתפתחה והפכה להיות עיר. היום היא, היא אחרי שלושת הערים הגדולות, אה, היא העיר אה, הגדולה, יחד עם אשדוד אה, וראשון, אה, הערים, מהערים הגדולות בארץ. אה, זאת עיר אה, בפריחה מאוד גדולה. אה, עיר עם ההגירה החיובית. נדמה לי הגדולה בארץ, העיר שצמחה באחוזים ובמימדים בשנים האחרונות באמת בלתי נתפסים, עיר שהיא מאוד מבוקשת למגורים היום מכל מיני סיבות, עיר עם בנייה של מערכת חינוך. Uh, כמות uh, מוסדות החינוך שאנחנו בונים היא ללא כל תחרות כולל, אנחנו בונים יותר מאשר הערים הגדולות, יותר מאשר תל אביב, חיפה וירושלים. Uh, יש לנו מערכת חינוך שבה לומדים תלמידים uh, במספר שווה לחיפה, שהיא עיר גדולה מאיתנו לא במעט. Uh, הייחודיות של העיר uh, היא במורכבות שלה. אנחנו, אני, אני, אני קורא לפתח תקווה, אני אומר שפתח תקווה זאת העיר החילונית הכי דתית בארץ. נכון. יש לנו ציבורים גדולים מעבר לציבור החילוני, כמובן שחי בפתח תקווה. יש לנו ציבור דתי. חריבי גם. כן, ציבור דתי. קיפות סרוגות, שגם הוא מתפלג ל, ליותר קלים וליותר חרדלים, מה שנקרא, ויש את הציבור החרדי, שכמובן מתחלק לציבור ספרדי ולציבור אשכנזי, וגם אלה מתחלקים ואלה ציבורים גדולים. והייחודיות של העיר הזאת זה ביכולת שלה, בעובדה שהתושבים והנהגת העיר השכילו למצוא את הדרך לחיות זה לצידו של זה בשלום. בהבנה, בהבנה, בהרמוניה כמעט מוחלטת ולקיים חיים טובים בעיר משגשגת, בעיר מודרנית, יחד עם כל כמובן האתגרים והקשיים שזה מעמיד בפני התושבים, בפני הנהלת העיר, כמובן, בפני ראש העיר. ואולי זה באמת היום הייחוד הבולט, יחד באמת עם השינוי שהעיר הזאת חולפת ועוברת. בשנתיים האחרונות אני מוכרח להגיד שגם אנחנו עובדים קשה. ואנחנו מצליחים, והעיר גם מתחילה לשנות את פניה ולעבור ול... מהפכה במובן הזה שהיא הופכת ממה שהיא הייתה בעבר כעיר קצת אפורה. מה שנהוג היה לומר עיר שינה, לעיר תוססת, לעיר שהופכת להיות, מתחילה להיות למוקד משיכה לבילוי לערים שמסביב לנו. הוקם מרכזי, מרכז פנאי, בידור ובילוי יוצא מן הכלל, ואנחנו מרחיבים והוא גדל, והוא הופך להיות אבן שואבת באמת לתושבים מסביב לנו. אנחנו משקיעים הרבה מאוד בתרבות, זאת עיר... היכל התרבות של פתח תקווה, מוסד מוכר. נכון, היכל התרבות לפתח תקווה. ואני מבקר שם לעיתים קרובות. אז אתה יודע, זה... מוסד לתפארת. כמובן, אנחנו עם מערכת חינוך יוצאת מן הכלל. די אם אני אומר שלפני אה, אה, שנה זכינו בבית אה, ספר מפתח תקווה, בית ספר יסודי, נבחר כבית הספר היסודי הטוב בארץ, זכה בפרס החינוך הארצי, והשנה אה, אה, זכה תיכון מפתח תקווה אה, בממלכתי דתי כתיכון המוביל בארץ. זה לצידם של אה, דברים נוספים. רק השבוע שעבר אה, זכינו בפרס עולמי בתחרות. עולמית בשתי תחרויות שונות, אחת בתחום הרובוטיקה אה, ואחד אה, אה, בתחום, אה, מקום ראשון בעולם בתחום הדיבייט בתחרות שהתקיימה באירלנד, אה, כך שבאמת אנחנו מצליחים אה, להביא את פתח תקווה באמת לפס, לפסגות חדשות וזה בעצם הייעוד, היעד והאתגר שהצבתי אני כראש עיר בפניי כשנכנסתי ואנחנו בדרך, זאת אומרת פחות משנתיים, עשינו הרבה, אבל זה תחילתה של הדרך. Uh, אתה הזכרת פה מוסדות חינוך, או בכלל uh, מוסדות, uh, אתה יכול למנות כמה דוגמאות של uh, מי שלא מכיר את פתח תקווה, איזה מוסדות, uh, חוץ מהשאמרנו uh, היכל uh, התרבות וכולי, אבל uh, מוסדות כאלה שיותר בולטים או um, נקודות ציון. Uh, <laughs> כמובן יש מרכז רפואי, וגם לילדים וגם... אז uh, זהו, אנחנו, כן. גם זה, גם זה, כן, גם זה, אני חושב שכמרכז בריאות, אני חושב שאנחנו, אם אנחנו לוקחים את כל המוסדות בפתח תקווה, אנחנו המובילים בארץ, יש לנו שישה בתי חולים, שביניהם כמובן המרכז הרפואי רבין, שמורכב מביינליסון ובית חולים השרון, שהם מוסדות מובילים, אבל יש לנו באמת מוסדות, שניידר. יש לנו את שניידר, שהוא... בית החולים לילדים לפחות הטוב ביותר במזרח התיכון, אם לא מעבר לכך. יש לנו את מרכז דוידוב למחלות לסרטן, שהוא מהמובילים שוב במזרח התיכון. זה, זה בתחום הבריאותי, אנחנו באמת מרכזים אצלנו מרכזים אדירים, עם הישגים, עם, עם ניתוחים שאנשים מגיעים מכל העולם. יש לנו את, כמובן את... מוסדות החינוך מבתי הספר, מהגנים ועד בתי הספר, כולל מכללת פתח תקווה שהיא מעל חמשת אלפים סטודנטים לומדים בה השנה הזאת. יש לנו כמובן מוסדות תרבות שבראשם עומד היכל התרבות. יש לנו מוזיאון, מוזיאונים, שמוזיאון האומנות המודרנית שלנו, הוא מופיע בכתבי עת עולמיים כאחד מהמוסדות, אולי מעשרת ה... המוזיאונים המובילים בתחום הזה בעולם, אה, כך שבאמת יש לפתח תקווה הרבה מאוד, אה, הרבה מאוד מה, מה להציע, ואנחנו עכשיו שוקדים ועושים על אה, הקמה של מוסדות נוספים. יש לנו תוכניות בקנה, ואני מאמין שהציבור, אם הוא רק ייחשף אה, למה שיש בפתח תקווה, באמת פתח תקווה תהפוך להיות אה, אה, עיר מרכזית אה, באזור המרכז ובמדינה כולה. אתה יודע שהמטרה uh, של השיחה שלנו זה בעצם לתת uh, uh, אפשרות uh, להציג את העיר, ובטח ובטח מבחינה חיובית, uh, איפה כן אתה רואה כראש עיר את הבעיות בפתח תקווה. כלומר, אני לא מדבר על, על יחסי אנוש פה ושם, או, או אם זה פשיעה כזאת או אחרת. שיש בכל עיר. אני מדבר על, למשל, שהיית שאתה שם אצבע על זה שהיית רוצה לשפר ויש לך בעיה עם השלטון המקומי או הממשל או לא יודע מה, איפה הנקודות שאתה אומר שם אני הייתי רוצה לשנות? כי מה שטוב הוא טוב, זה בסדר גמור. לא, קודם כל מה שטוב זה חשוב שידעו עליו, וחוץ מזה הטוב לא נעשה מעצמו. צריך להתאמץ לעשות אותו. נכון. יש בעיות. זאת אומרת, יש בעיות. הבעיה המרכזית בעיניי, מבחינתי, בעיר, זה שבגלל הביקוש הגדול בשנים האחרונות של תושבים להגיע לעיר, ההגירה מבחוץ ומשפרי דיור... התשתיות בטח. קודם כל הבנייה. הבנייה היא נבנתה כדי לעמוד בביקוש בצפיפות מאוד גדולה. מה שיצר בעיה משום שנעשתה בנייה גדולה מדי של בתי מגורים, דירות מגורים, וקצת הפרו את המאזן מול אזורי התעסוקה והתעשייה. ובעיקר, מה שקרה זה שלא לא הסתכלו מספיק קדימה לשנים הבאות ולא השאירו מספיק שטחים למה שנקרא אצלנו שטחים חומים ושטחים ירוקים, שטחים בעיקר, שטחים לבנייה ציבורית. זאת אומרת, היום, כשיש ביקוש כל כך גדול, יש הגירה כל כך גדולה, הרבה מאוד זוגות צעירים עם ילדים, המשפחה הממוצעת בשכונות החדשות, בציבור החילוני, אני מדבר, מגיעה כמעט ל להיקף של, לגודל של משפחה בציבור הדתי, mm. שזה דבר די uh, חריג. הבעיה היא שיש צורך במוסדות חינוך מרובים, ואנחנו שמחים על זה. אלא מה? שבגלל התכנון והאי מחשבה מספיק קדימה, אין לנו מספיק שטחים. ואנחנו נאלצים להתמודד היום עם שתי בעיות מרכזיות בתחום הזה. האחד זה שאין מספיק שטח. לבניית גני ילדים ובתי ספר בסטנדרטים שנדרשים על ידי אה, משרד החינוך ואנחנו חייבים לחפש פתרונות יצירתיים. ומצד שני, מאחר אה, שמוסדות חינוך שכאלה נבנים רק באישור ובתקצוב חלקי של משרד החינוך ומשרד האוצר ובגלל, שוב, בעיות תקציביות של המדינה, של המשרדים, אנחנו לא מקבלים מספיק עזרה מהמשרדים הללו ואנחנו נאלצים להשקיע סכומי עתק אנחנו מדברים על סכומים בש... בקדנציה הזאת של מאות מיליוני שקלים, שזה מאלץ אותנו למצוא מקורות הכנסה או לוותר על השקעות אחרות שהיינו עושים בפיתוח העיר, משום שאתה לא יכול להשאיר שכונה בלי גן ילדים או בלי בית ספר. ואילו הייתה מספיק עזרה או יותר עזרה ממשרדי הממשלה, החלתי להפנות את התקציבים הללו לפיתוחים אחרים. דברים אחרים שאני רוצה שיהיו בעיר. אם אני צריך לסכם באמת את הבעיה המרכזית של העיר, זאת הבעיה המרכזית של העיר, שאיתה אנחנו צריכים להתמודד. כמובן, יש כל מיני בעיות בשוטף, אבל זאת הבעיה המרכזית שניצבת היום בפניי, ניצבת בפני הנהלת העיר, ואנחנו מנסים להתמודד איתה. זאת בעיה לא פשוטה, וכפי שאמרתי, אנחנו בונים יותר מוסדות חינוך, יותר כיתות, יותר גנים, מכל עיר אחרת במדינה, כולל הערים הגדולות, כולל תל אביב. שהאוכלוסייה שם יותר גדולה, כולל ירושלים, שהיא כפולה באוכלוסייה, משאר, או יותר מאשר פתח תקווה. וזה אתגר אדיר. יפה. אז אני קודם כל מקווה ומאחל שתעמוד באתגר הזה, וכן תצליח, ואני בטוח שאתה שתעשה את זה. מה זה בכלל לעבוד מול תושבים? לעבוד מול גם פנים, נניח, אם זה האופוזיציה, מה זה מול שלטון מקומי. תאר לי קצת מסדר יום שלך כראש עיר. עם כל הזוויות האלה, שאני מתאר לעצמי שזה לא עבודה שאתה מתחיל בשמונה ומסיים בחמש, אז זאת עבודה כמעט מסביב לא, לשעון. לא, שעון. בחמש אני אוכל ארוחת בוקר. נכון. אז <laughs> אה, לא, אין, זה עבודה סביב השעון, זה באמת ובתמים עבודה סביב השעון. כן. אה, שוב, אתה יודע, הלקוחות שלנו, אתה יודע, אם אני מסתכל על זה, הלקוחות שלנו זה התושבים. ואומרים תמיד שהלקוח תמיד צודק, כן? גם כשהוא לא צודק, דרך אגב. זאת עבודה מאוד, מאוד מורכבת, כי האוכלוסייה בפתח תקווה, קודם כל מגיע לה, וצריך לתת לה. וכשהיא דורשת בצדק, ודאי. אבל האוכלוסייה בפתח תקווה, בעיקר האוכלוסייה החדשה הצעירה היא מאוד תובענית. הרבה פעמים, ואני אומר את זה לא פעם, גם לא בצדק. אבל תושב, תושב, לא כל כך מעניין אותו הראייה הכוללת. כל תושב, ובצדק מבחינתו, רואה את, את עצמו, את סביבתו ואת הצרכים המיידיים שלו. וכאשר אתה מגיע לעיר שבה היא מורכבת, היא גדולה, יש בה אזורים שונים, יש שכונות חדשות עם צרכים מסוימים, יש שכונות ותיקות, ישנות, שבמשך השנים מופלו, ובמידה מסוימת הוזנחו, ואתה צריך, צריך לתת להם את ה... את, את הצ, לענות על הצרכים שלהם. ויש מרכז עיר, שהוא מרכז עיר, כמו שאמרתי, פתח תקווה היא אם המושבות, מרכז עיר ישן, לגמרי. שנבנה אה, לפני 70 ו-80 שנה, איך אמרתי, אה, כשאומרים לי שיש צפיפות גדולה ב בתחבורה שם ובחניה, אמרתי, מה הפלא? אם נחזור ל לסוסים ועגלות, יש מקום לחניות שם. <laughs> ככה זה תוכנן. אז אני אומר, אה, אה, אבל התושב עצמו רואה את הצרכים שלו. ואתה צריך להתמודד עם זה יום-יום. וזאת התמודדות לא פשוטה, לא פשוטה. מה גם ש... שוב, המערכת העירונית היא, היא מערכת ציבורית, עם היתרונות שיש לזה ועם החסרונות. ואנחנו צריכים להכיר בזה. מערכת ציבורית, לא פעם יש לה דינמיקה מסוימת. אז לפעמים זו דינמיקה מאוד חיובית. מאוד טובה, שנותנת לך כוחות לעשות מהפכה ולעשות שינויים. ומצד שני, לפעמים זאת מערכת שהיא במידה מסוימת שוקדת על שמריה, היא, היא מסורבלת, היא, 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 היא לא חדשנית מספיק. <אח> אנחנו דואגים לעובדים, אז כשיש עובדים חדשים, צעירים וכולי, הם באים עם המרץ, אבל כשיש עובדים, לפעמים אחרי 30, 40 ו-50 שנה, עם כל הרצון הטוב, הם עובדים מצוינים, אבל לפעמים יש דברים שמשתנים, עידן חדש, זמנים חדשים. צריך חשיבה חדשה, ואתה צריך לטרוף את, ה, את העגלה הזאת. וזה נכון, התיאור הזה, שלפני שנבחרתי ושאלתי חברים, ראשי ערים, איך, זה, איך המערכת הזאת עובדת, אמרו לי, תזכור, ראש עיר הוא לא אה, אה, קברניט של סירת מירוץ, שכל תזוזה קטנה של ההגה מזיז את הסירה במהירות. אתה מסיע, משית... אוניית אה, נוס... ענק. אוניית ענק, ואתה מתאמץ לסובב את ההגה בכוח, והספינה זזה טיפה. יפה. סמונות. היא לאט לאט זזת. אנלוגיה מאוד יפה, כל הכבוד. הגענו לחלק השלישי של השיחה שלנו, שיש לנו, אני חושב, mm. רבע שעה, זה הרבה. ולכן... זה הרבה ומעט, זה הכול יחסית. כן. נכון. Uh, אתה יודע, קודם כל, כשנהנים, הזמן עובר מהר. <laughs> ובחלק הזה הייתי מבקש ממך uh, לדעת... מה תעשה כשתהיה גדול? כלומר, מה התוכניות האישיות שלך מבחינת המשך פועלך בכלל הציבורי, ומה התוכניות של פתח תקווה שאתה יכול לספר לנו... אתה יודע, אפילו אקטואליה, אני מבין שיהיה גם קו הרכבת הקלה, נכון? הוא מתחיל מפתח... הוא יגיע לפתח תקווה, נכון? לכמה שנים. כן. אתה שואל מה אני אעשה כשאני גדול, אז <מח> קודם כל, כשאני גדול אני אלך לדוג. <laughs> קודם כל, בפן האישי, אני התחלתי עכשיו דרך של ראשות עיר, אני רק התחלתי, אני שנה וחצי פלוס בתפקיד, אני מדבר כרגע על, על שתי קדנציות, ואז אני מגיע לגיל 67, זה גיל טוב לצאת לים, לא? ללכת לדוג על חוף הים. אין לי הסתכלות מה אני אעשה לאחר מכן, זה, זה רחוק מדי, זה גם לא מעסיק אותי לא, כרגע. אה, אני מדבר מבחינה כן, ציבורית. לא, אני מדבר מבחינה ציבורית. מבחינה ציבורית, אני בשנים הקרובות, אני אהיה ראש העיר, אני ראש העיר, אני אהיה ראש העיר, ואני אמשיך לעבוד למען התושבים ופיתוח העיר. מטרה שלי, כשנבחרתי ואמרתי, אני רוצה שבסוף... הקדנציה, בסוף התקופה שאני אסיים את תפקידי כראש העיר, תושב פתח תקווה יבוא, כשישאלו אותו, יגיד, טוב לי בפתח תקווה, אני גאה בפתח תקווה, אני רוצה לגור בפתח תקווה, אני רוצה להמשיך להיות בפתח תקווה, ואני ממליץ לכם לבוא לפתח תקווה. זה היעד שלי. ולצורך זה, בעצם ההתמקדות שלנו בעיר פתח תקווה היא... בשיפור איכות החיים והשירות לתושב. כמו שכבר אמרתי בחלק הקודם, מבחינת הבנייה, המגורים, ההתחדשות של השכונות החדשות, בתחום הזה אנחנו התקדמנו, ובעיניי אפילו אפשר לומר, התקדמנו מעל ומעבר. וזה לא סוד, אני, אני אומר את זה בריש גלי, לא כולם אוהבים לשמוע את זה. אני... לא מחפש שפתח תקווה תגדל מבחינת האוכלוסייה. אני לא מחפש היום לבנות עוד שכונות מגורים. לא זה הדבר שמעניין אותי. אני מחפש ליצור לתושבים ולתת להם את אותה איכות החיים שמגיעה להם. כלומר, את האיכות במקום הקמות. נכון. והתחלתי, עוד אמרתי קודם ורמזתי, זה קודם כל לתת לתושבים את המינימום ההכרחי, שזה... מתחיל קודם כל במוסדות חינוך. די אם אני אומר שזה אבסורד שלמרות הגידול הגדול של העיר הזאת, פתח תקווה, בשנים האחרונות, בחמש עשרה שנים האחרונות לא נבנה, עד אשר אני נכנסתי לתפקיד, בחמש עשרה שנים לא נבנה אף בית ספר על יסודי. הרי זה אבסורד. Mm. <ש> זה <ש> אבסורד, העיר גדלה, הילדים... כמות הנוער נכון, <ש> ועדיין <ש> לא, <נוער> ב... נכון, לא נבנה. והיום אנחנו למשל נמצאים בסיטואציה שאני חייב לבנות בתי ספר בכמויות, שכשהגעתי למשרד החינוך להציג להם את זה, הם חשבו שבמילים, בלשון העם, שאני עובד עליהם. אמרו, לא יכול להיות שיש כאלה צרכים בעיר בישראל. אמרתי, בבקשה, בואו תבדקו. והסתבר להם שאכן כך. אבל מעבר לזה, זה לא רק זה. כמו שאמרתי, פתח תקווה היה לה... דימוי של עיר אפורה, עיר נכון. שבאמת, שבאמת אתה, אתה עיר שינה מה שקראו לזה, כן? שאתה, אנשים באים לישון, יוצאים בבוקר לעבודה, חוזרים, יוצאים לבלות מחוץ לעיר, ואנחנו שוקדים ועובדים לשנות את זה. והיום זה נכון, היום התושבים מתחילים... מתחילים לקבל את הצרכים היום, היום בפתח תקווה. אני רק אתמול בערב יצאתי למרכז הבילוי החדש של פתח תקווה ברמת, לא זה ס... ב... ברמת סיב. ברמת סיב, מרכז יכין ברמת סיב, אה, אה, צמוד לקריית מטלון, אזור נהדר. נהדר, אזור פורח, אנחנו רק השלמנו לפני חודשים מספר לעשות שם מגרש חניה ענק, לתת הענות לתושבים שמגיעים מהעיר ומחוצה לה, ואתה שומע שם אנשים שפתאום אתה שומע אותם אומרים... אה, hey, לא צריך לצאת לתל אביב, אנחנו באים הנה. או שאני שומע אנשים מבחוץ שאומרים כמה טוב, יותר נוח, יותר קל להגיע, יותר נוח עם החנייה, ויש לך את כל, ה... את כל מה שאתה צריך. אנחנו שוקדים ועושים, אנחנו, האירועים השנה, או בשנה וחצי האחרונים, האחרונות שעברנו, אנשים פתאום, אנחנו עד לא ידע. יצרנו, לא הייתה אדלוידה בפתח תקווה, עשינו השנה אדלוידה פעם שנייה, שזאת אדלוידה שנחשבת יחד עם אדלוידה של, של חולון. הגדולה בגלל. בארץ, נכון. זה לא היה, זה לא היה. יום חולון עצי... מ... מוכרת. נכון, ואדלוידה שלנו היום נחשבת כזאת שמתמודדת ומתחרה ב... בחולון. עשינו עכשיו, רק עכשיו, אירוע שקיבל חשיפה בכל הארץ, אירוע, אנחנו הבאנו מגלשות ענק ועשינו הפנינג ענק לפתיחת, לפתיחת הקיץ, לפתיחת חופשת הקיץ, מגלשות, סגרנו כביש ראשי צמוד mm. לפארק, מגלשות של 300 מטר, וואו. שהפך להיות שבאו... 50 אלף איש לחגוג ביום הזה יחד איתנו. חלקם תושבי האיים, חלקם מבחוץ. מחוץ, כן. יום העצמאות שלנו הפך כבר להיות שם דבר. ואנחנו עושים כל הקיץ, למשל, יש לנו אירועים כל הקיץ. אנחנו רק, רק לילדים הקטנים, יש לנו הקיץ הזה בלבד 26 הצגות במתנסים ובמרכזי הנוער. והתפקיד על מנת באמת לתת לילדים, לנוער, לחיילים, לבוגרים, לכל, אנחנו נותנים. את הכל למען התושב, למען שיהיה לו את הכל, את כל מה שהוא צריך. אנחנו רוצים לתת מעטפת של חבילה שלמה, ואני אה, חושב שאנחנו בדרך הנכונה. אם שאלת על העתיד, זה להמשיך לעשות, למצות את זה עד המקסימום. אתה יודע שכשאתה מדבר על דימוי של עיר, אז, אז לא פעם, יש, יש איזו בדיחה שאתה יודע, מצלצל הטלפון בבית והגבר עונה, אומר, הלו, אומר, אשתך שוכבד עם כל העיר. גם כן עיר פתח תקווה. אז, אז הדימוי הזה הוא עוד של העיר האפורה. זה של מה שהיה פעם, נכון. כן. אני, אני חושב שהיום כבר אה, השיח הציבורי כבר מדבר על פתח תקווה אחרת. לגמרי. וגם... אה, אנחנו מכירים את הבדיחות הללו. אני מכיר. אני אומנם כתושב גבעתיים, אבל... כן, אבל אני חושב שהיום השיח הציבורי כבר הוא על פתח תקווה או אחרת, ואנחנו ממשיכים ועושים, ונדמה לי שלאט לאט הבדיחות הללו, או הדימוי הזה הולכים ונעלמים, ואין לי ספק שזה ייעלם כליל. ואתה יכול לספר לנו על איזה דברים קונקרטיים, נניח ש... בתכנון, או אני, אני מדבר על דברים ש, שראוי לשמוע עליהם, כלומר, או, או בתחילת ביצוע, או משהו שאתה רוצה ל להביא לידי הגשמתו של פרויקט כזה או אחר. ו... יש, לנו, יש, לנו בתכנון, יש לנו בתכנון כמה וכמה דברים. יש דברים שהם בגדר של תוכנית, למשל, אנחנו עכשיו שוקדים לבנות תוכנית מקצועית שהיא מאוד סבוכה להתחדשות מרכז העיר. מתוך מחשבה שיש צורך äh, äh, לעשות äh, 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 איזושהי מהפכה על מנת באמת äh, לחדש ולרענן את מרכז העיר. אנחנו רוצים לעשות äh, איזושהי מהפכה. אנחנו äh, עושים מהפכה גם בתכנון, בראייה העירונית, ביצירת äh, שפת רחוב. אנחנו... <אז> יש שינוי בגישה, אנחנו רוצים להפסיק לעשות בתים וכבישים, אלא לעשות מרחב ציבורי רחוב בין, בין בתים. ויש לנו גם תוכניות קונקרטיות, אנחנו עכשיו משלימים תכנון של אה, אה, אגם, הקמת אה. אגם מלאכותי בפתח תקווה, שאני מעריך ש... כתחרות לרמת גן? כן, כן, כן. אני יכול להגיד לך שהוא יהיה אגם יותר יפה. אנחנו כבר בשלבים מתקדמים של התכנון, ואנחנו אמורים בתחילת 2016 כבר לחפור. אז זה למשל... באיזה אזור? באזור... מי שלא מכיר את פתח תקווה. כן, זה אזור, יש לנו את הפארק הגדול של פתח תקווה. זה יהיה בצמוד אליו, זה יהיה המשך של הפארק הגדול. אגם עם גישה קצת יותר... מודרנית, לא שבלונית כמו חלק מן האגמים המוכרים, קצת יותר אולי נקרא לזה מהפכני, משהו שהוא יותר לא? מעניין. אז זו דוגמה קטנה, אנחנו בונים מתנסים, מרכזי תרבות חדשים, אנחנו מרחיבים, אנחנו עושים, ב... יש לנו מקומות שאנחנו היום יוצרים השלמה של פארק גדול נוסף, גשרים בין מעל הכבישים שצריך לעשות. ו, סליחה, והתמודדות באמת עם למשל יש צורך, דברים שהוזנחו בעיר, למשל נושא של כבישים ומדרכות, בעיקר בשכונות הוותיקות. שצריך לעשות חידוש. אנחנו עשינו עכשיו תוכנית אב שהיא תביא במהלך 4-5 שנים הקרובות באמת לשינוי וחידוש כל הכבישים בעיר. המלאכה מרובה ויש הרבה הרבה תוכניות. כמובן, הרבה זה פונקציה כמובן של הכסף, של התקציבים. ושוב, אני לא רוצה פה להיכנס לכל הסוגיות כן, שאנחנו ואני... עוסקים בימים הללו, כן, אבל... כן, דברים, uh, דברים שהם באמת ראויים... כן, uh... כן, כן, דברים ידועים, שמצד אחד צריך לגייס יותר ויותר תקציבים, ולצערי המדינה מורידה מעצמה חלק מהאחריות לכל מיני פעולות ומטילה על הרשויות. <אז> זה ידוע ומוכר, כן, כמו הסיפור האחרון עם הסייעות, הסייעת השנייה בגני הילדים, שחלק מה... חלק פשוט מהתקצוב צריך להפוך על הרשות, וזה כמובן שאלה של האיזונים וסדרי yeah. העדיפויות, אבל יש הרבה עבודה. מה קורה היום בדרך הבעייתית עם המסלולים של כביש ז'בוטינסקי, או דרך ז'בוטינסקי, שהיו שם תאונות בעבר? ו... מאז שאני סגרתי באופן חד צדדי את הכביש. ומשרד התחבורה נאלץ להכיר בזה ולקבל את זה. איך אמרת קודם, ברוך השם, אז ברוך השם, אין, לא הייתה ולו תאונה אחת מאז, ו... עם התחבורה הציבורית, אני מדבר. כן, ויש יש, כוונות, כלומר, שלפחות משרד התחבורה, אני מבין שזה באחריותו. לשנות שם את הדברים ש שנעשו כנראה בצורה לא נכונה. כן, כן, אבל פה, פה משחק לידיהם של, ל ל של המשרד, של אנשי המשרד, העובדה שעובדים על ה כעת על הרכבת הקלה. הקלה. ואני מניח שכל השינויים וכל המסלולים החדשים יהיו במקביל לרכבת הקלה, ומאחר שהרכבת הקלה כנראה לא... תתחיל לנוע בשנה הקרובה, אז כנראה שגם הנושא הזה יש לו קצת זמן, עוד עד ש... הרכבת הקלה מתוכננת להגיע לפתח תקווה, כן, בטח לא, אבל ציר ז'בוטינסקי, נכון? ודאי, ציר ז'בוטינסקי עד מרכז העיר, והיום מדברים גם... היום קשה לי לראות את הרכבת הקלה עוברת בתוך העיר, כפי שמכיר את המרכז. <אח> לא, <אח> יש נתיב מוכן, דווקא גם? בפתח תקווה, מאחר שלא מדובר במנהרה. בפתח תקווה, בניגוד לבני ברק רמת גן תל אביב, לא מדובר במנהרה, בעצם הנתיב מוכן. <אח> הבעיה היא, עוד פעם, יש שינויים, ושוב, אני אמרתי, חלק מהבעיה זה שאין תכנון לטווח ארוך. למשל, היום כבר מדברים שרוצים להאריך את הקו כדי לפתור את בעיה של הבינוי החדש ב, בראש העין, לראש העין. עכשיו, מה שקורה זה שמדברים על זה. אבל אפילו עדיין לא ישבו מומחי התחבורה של המדינה לחשוב בכלל איפה זה אפשרי לעבור. אז כבר מדברים על הארכת הקו, אבל אפילו לא יודעים איפה. עכשיו, זה כמובן הכל ישפיע על ההתנהלות, על הנסיעה, על העבודות. אני מקווה, זה חשוב מאוד, רכבת קלה זה דבר מאוד חשוב. כל עיר מודרנית היום לגמרי. בעולם יש לה רכבת קלה, עילית, תחתית, לא משנה. נכון. הבעיה היא ש... אולי, אולי דברים השתנו, אבל פה דברים בנושאים הללו הולכים לאט. כמי שפעיל ציבורית וכמובן ראש עיר, האם תוכל לתת לנו, כלומר למאזינים ולי, איזשהן תובנות או משהו שהיית רוצה לתת למאזינים, שנוכל לקחת את זה מכאן ועכשיו ולהגיד, או, oh, אולי... זאת נקודה ששווה התייחסות, אולי תשנה משהו בחיים שלי. קודם כל הייתי אומר לאנשים, כן, תחשבו פעמיים לפני שאתם רוצים להיות ראש עיר. אני לא יודע אם התור כל כך ארוך שם. לפחות לפי הבחירות שאני מכיר, אז יש לא מעט קופצים. אני, אני, אני חושב, אם אני מסתכל שוב, לא, לא בהיבט פילוסופי כללי על החיים, אלא בראייה של ראש עיר ותושבים, אני חושב שאם תושבים, אם כל אדם, ישכיל להסתכל לא רק על דלת אמותיו שלו, אלא על, ה, על הסביבה הכללית, על, ה, על השכנים שלו, על תושבי העיר האחרים, על הצרכים הכוללים, ותהיה הבנה יותר גדולה. שאנחנו כולנו בעצם חלקים קטנים שמרכיבים יחד קהילה שלמה, אה, אה, החיים ישתפרו הרבה יותר, איכות החיים העירוניים יהיו הרבה יותר טובים. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מאוד מזדהה עם זה, מכיוון שיש דבר אחד בסיסי שאני חושב שכדאי שנזכור, שאנחנו לא בוחרים משפחה, כן? אנחנו לא בוחרים שכנים. אנחנו לא בוחרים את התושבים שאנחנו, או, או חברים לעבודה. אז אם אנחנו רוצים בכל זאת ליהנות מהחיים, זה ללמוד לחיות עם אחד עם השני. אני לא אספר פה את משל הקיפודים, שלפעמים כדי לשמור על חום הגוף הם מתקבצים ביחד, וזה קצת דוקר וזה קצת לא נוח, אבל בכל זאת, היחד ולחשוב איך אני יכול לחיות טוב יותר עם הסביבה שלי, זה בהחלט יהיה לטובת כולנו. אז uh, אני אגיד לך, לסיום uh, השעה שלנו אני באמת רוצה להודות לך, עורך דין איציק ברוורמן, איציק, uh, ראש העיר פתח תקווה, uh, על שהיית איתי פה בשעה הזאת, ולטכנאי השידור שלנו, דותן ביבי, ולכם המאזינים היקרים על שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי, ואורכיי בכל חמישים, מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים.